למה אתם מתפלים שאתם נופלים בגיוס כוח אדם כשאתם לא עושים את שלושת השלבים שאני מיישם? האמת הם ממש פשוטים, ואני מבטיח לכם שאם תתמידו בהם, איכות כוח אדם שתגייסו תהיה הרבה יותר טובה, ולא תיפלו על מוכרי סיפורים. מכירים את האנשים האלה שמגיעים אליכם לראיונות והם נראים הבן אדם הכי מושלם בעולם, וכל הזמן הזה שהוא עובד אצלך, אתה רק אומר, איפה לכל הרוחות היה הבן אדם הזה שפגשתי בראיון, אני רוצה אותו. אז הסיפור הולך מאוד מאוד פשוט. לפני כמה ימים מגיע אליי גברת אחת לראיון, לאחת המשרות הניהוליות אצלי בחברה. האמת, אישה מאוד מאוד מרשימה בנירות, בדיבור, באה לבושה עם חליפה. אתם יודעים, רושם ראשוני אין מה לעשות, זה קונה, מתוקתקת כזאת, מדברת לעניין, מסבירה הכל, מספרת שהיא קיבלה שכר גבוה בערך ב-40% יותר ממה שאני מציע בעבודה הקודמת, והיא מתארת כמה היו מרוצים ממנה ואיך היא יכלה להתקדם שם, והכל נשמע פשוט מדהים. אני מה זה, אני התלהבתי ברעיון, אני כבר מדמיין אותה עובדת אצלי, ואז יש משהו שלמדתי שאני אף פעם לא מוותר עליו, אני אומר לו, תשמעי, הכל נשמע מדהים, רק את עושה עכשיו מבחנים, ואז אנחנו אחרי זה ממשיכים. מה זה מבחנים? מבדקי אישיות, יש לנו מבדקים, סוללה כזאת של מבדקים של חברה שוודית שאנחנו משתמשים בה, שעוזרת לנו לזהות תכונות אישיות. אצל בן אדם אין מבחן כזה של 200 שאלות שעושה הצלבות, והמבחן הזה לכל הרוחות אף פעם לא טועה. ואני יושב ואני אומר, לקחי את המבחן ותחזרי אליי מיד שסיימת, נכנסתי לפגישה הבאה שלי, והיא מגיעה אליי, אני מסתכל תוצאות המבחן ואומר, בבקשה שיהיה טוב, בבקשה שיהיה טוב. כמו איזה אוטו שרצית לקנות, אתה לוקח לבדיקה, אתה מתפלל שאין בו בעיות, שתוכל כבר לצאת עם האוטו. אני מסתכל על תוצאות של הבדיקות ואני נדהם, מזעזע, פשוט מזעזע. אני אומר, מה זה, זה לא אותו בן אדם. אני שותק ואומרת לי, מה קורה? אני אומר, תשמעי, האמת, אני חייב להיות כן איתך. מה שאני רואה שיושב מולי ומה שאני רואה פה תוצאות המבדק, הם פשוט לא אותו דבר, זה שני דברים שונים לחלוטין, זה כאילו בן אדם אחר מילא את המבדק, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל יש משהו שתמיד עוזר לי להחליט במקרים האלה. זאת אומרת לי, מה? אתם יודעים, היא בטח חשבה שזה איזה תקופת ניסיון או משהו שאפשר לעשות. זאת אומרת לי, מה? אני אומר לה, תקשיבי, אני פשוט ארצה לדבר עם שני מעסיקים הקודמים שלך. במקום אחד עבדת שנה ושלושה חודשים, במקום אחד עבדת שנתיים, אני מאוד מאוד אשמח לדבר עם אותם אנשים, והאמת שזה יעזור לי לקבל את ההחלטה. בטח אין שום בעיה, אני אומר לה, אבל חשוב לי לדבר עם מי שעבדת תחתיו, כי עבדת בארגונים גדולים, אז אני רוצה לדבר ממש עם מי שעבדת תחתיו. ברור, אין שום בעיה. מעולה, אז תשלחי לי רק את הטלפונים שלהם, רצוי טלפון נייד, אם אין לך זה גם בסדר, אני אדבר איתם, תני לי את שניהם. ברור, אני שולחת לך, אין שום בעיה. אתם קיבלתם את הטלפונים? גם אני לא. והאמת, פה נחשף השקר. הרי בן אדם שבאמת רוצה את המשרה ונתן לכם את הפרטים האמיתיים ברעיון וכל מה שהוא סיפר הוא נכון, הוא לא חושש אף פעם. האמת שהיא לא הייתה צריכה לחכות אחר כך, הייתה מוציאה את הטלפון, אומרת, מה הטלפון שלך? האמת שאני שלחתי לה וואטסאפ שיהיה לה יותר קל, כי הייתי בטוח שהיא תשלוף את הטלפון מיד תשלח לי את הטלפונים. אבל כשהיא הלכה ועבר שעה, שעתיים, והיא לא שלחה, ולמחרת היא לא שלחה, אז הבנתי בדיוק מה קרה. היא סיפרה סיפורים, כמו רוב מספרי הסיפורים ברעיונות העבודה, ואין לזה שום קשר ליכולות האמיתיות שלה, והיינו מגלים את זה כעבור שבוע, שבועיים, חודש או חודשיים, או נתקעים עם הפשרה הזאת הרבה שנים, כמו שקורה להרבה מכם. אני לא אוהב לגייס ולהשקיע בבן אדם סתם זמן, אני אוהב לדעת מראש אם הוא טוב או לא. אז תיישמו את שלושת החלקים האלה, ראיון, אחרי הראיון מבדקים, אחרי המבדקים ממליצים. ואם אין את שלושתם, אל תתחילו, חבל על עוגמת נפש והאנרגיה בארגון, זה פשוט בזבוז של זמן. אם אהבתם, אתם מוזמנים לשתף, לטייק פה חבר שמבזבז זמן על כוח אדם, ולגבי הארגזים מאחורי, אל תדאגו, לא הפכתי להיות רכב הובלות, מחר אני עושה אירוע לילדים בפנימיה, בכפר הנוער, ככה קוראים זה, כפר הנוער, נווה יהודה בנס ציונה. אם אתם גם רוצים לשמח ילדים יחד איתי פעם בחודש, תשלחו לי הודעה פרטית ואני אצרף אתכם לעשייה. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.